חג שמח וברוכים הבאים לאקדמיה לבשר של אדום אדום. היום אני אכין לכם נתח של צ'ח בתפוחים, דבש ותפוחי אדמה זעירים. בשלב הראשון אני עוטף את הנתח בשמן ומטבל אותו במעט פלפל שחור גרוס. נתח צ'ח הוא נתח שמתאים מאוד להכנת צלי, תבשילי קוביות וכן לרצועות שאותם אנחנו מקפיצים. אני צורב את הנתח משני צידיו עד שהוא משכים. אני מוסיף בצל, ג'ינג'ר, מרווה, ואני אמשיך לתגן עוד מספר דקות. לאחר מכן אני מוסיף את תפוחי העץ המיובשים, דבש, צ'ילי, כוס יין לבן, קליפת לימון, סיידר וממתין שיצטמצם. נוסיף 4 תפוחי עץ כלופים ותפוחי אדמה זעירים. הוא ממשיך לבשל עוד כחצי שעה בסיר מכוסה עד לריכוך מלא של הנתח. לסיום נפרוס את נתח הצ'ח ונגיש אותו עם תפוחי העץ האפויים בדבש ותפוחי אדמה זעירים. חג שמח ובתיאבון מאדום אדום.